אח שלי רונן הוא סוג של תופעה, אופטימיסט להחריד מה שנקרא. אין תמיד אצלו בצחוק, אין שום דבר לא מלחיץ אותו. שובב בלתי נעלה היה משגע את ההורים שלי. סוג של פתאום התמסד. אישה, 3 ילדים, והוא ואשתו ושתי הבנות שלו נעלמו מעל פני האדמה. ואז בסביבות 12 אני פתאום נכנס לפייסבוק של רונן ואני רואה בסטורי שלו איזה מחבל נתעב מחייך למצלמה ואומר, לא יודע, שיש משהו בערבית, אני פשוט מתפרק באותו רגע. אם אני יכול להאחז במשהו, זה הוא ידע למצוא את הכוח כדי איכשהו לעבור את זה. בבקשה תחזירו את אח שלי רונן, את אשתו קרינה, את הבת שלו מיקה ואת הבת שלו יובלי, בבקשה תחזירו אותם הביתה.